שארי גריפין יקפוץ מצד אחד, ג'ובונטה רדיק יקפוץ בצד השני, מחזור עשירי בליגת ווינר סל, היום שאחרי, איך שאומרים, למרות שאנחנו לא היינו בשום מקום, המשכנו, אבל אולי יש כאלה שעכשיו חוזרים אלינו, אז ברוכים השבים לכדורסל הישראלי, יוצאים לדרך עכשיו באולם בגין, באלה, כדור ראשון אצל פאבנרברג, נותן אותו למנו לקונט. לקונט אחרי משחק התקפי פחות טוב נגד חולון, החלש ביותר של העונה מבחינת אחוזים. הנה פאנדרברג, מקבל את קארם השיעור שם, יש שם עזרה של סטיבנס, ופאנדרברג משתחרר בין שניהם, מסיים את סויין בתוך הצבע, די-ג'י פאנדרברג. שרון אברהם אוהב לפתוח עם פורוד על הפוינט גארד, אז הוא פותח עם קארם השיעור על לקונט, ואז בחילוף הוא מקבל את גריפין. אלת באה מוכנה לזה, הלכה לגריפין יפה פנימה, אנחנו יודעים שקרה משהו מסוגל גם לשמור על שחקני פנים. הוא יפה שם של לואיס לרדיק, אבל רדיק מחתים מקו האונשין את הזריקה הראשונה שלו. טרל מול סטיבנס, שוב פאנדרברג היה שם רצה את שחקן נמוך דיאנטה גארט, אבל בסוף יקבל את זה בצד השני. לקונט חפש את פאנדרברג, זה מגיע לטרל לשלשה, וג'ארט טרל מחתי את הזריקה הראשונה. כי אתה יוצאת קדימה דרך שרון לואיס. משהו, אל תרל, רדיק מגיע, שוב לואיס, סטיבנס, לוקח את זה פנימה, סטיבנס, גם הוא מסיים, פנטסטי באזורים הללו, דוחף את ארי גריפין ממנו לשתי נקודות. המטרה של קריית אתא מצד שני זה יהיה להמיס בעבירות את גריפין ואת לקום, כי הם הברומטר פחות או יותר באלעד, ראינו שבוע שעבר את גריפין בצוגה נהדרת. והנה גם עכשיו. ארי גריפין עם השלושה הזו, 28 נקודות נגד הפועל חולון. לאילת לא הייתה בעיה מחוץ הקשת במשחק הזה, 63%. זו לא הייתה הבעיה שם. כן חטפה 102 נקודות. לואיס לטבעת, הנה, בעיות ההגנה. לוקחים את גריפין, גריפין לא מקופף ברכיים. הסיטואציה הזאת גם פאול היה הולך לקו. ארצי אחרי האסיסט של לקונט ונתנאל ארצי. היום הקלה השני בטבעו מבין הישראלים בליגה אחרי תומר גינת. טעות של ההגנה של קריית אתא שהגיע עזרה מהצד הקרוב. גארד. שתי הקבוצות לא שומרות. לא שומרות. לא, לא מפתיע. לא, לא, אתה יודע, גם לא מבצעות עבירות, גם כדי שלא לא להסתבך בקטע הזה. קונט מחפש את גריפין, ארצי עולה לאייפוסט, ארצי מסתובב שמאלה, מוציא את זה לטרל, טרל עם החדירה יפה פנימה, זה קו קצת חזקה מדי, יש עבירה. גריפין נקרא לירי בית הלחמי, האם כדי לנזוף בו על ההגנה? אולי. אגב, אגב, עודד, אפרופו דיברנו על מחליף לטרל, אז ברון אלן שהיה בקבוצה שנה שעברה, נחתך אם אני לא טועה בפארמה הרוסית, ואני לא יודע אם נוצר איזשהו קשר ראשוני, כי גם עם ברון אלן היו לא מעט בעיות שנה שעברה. טרל מחטיא את הכדור הראשון, דווקא השחקן של 80% מקו העונשין. אחד ושתיים, טרל, תשע, כי אתה בא עם שש. לואיס, זה לגארט. חוסם לו, הגיע לחסום פעם נוספת רחוק מהסעד, גארט, הוא עשה אקסטפ, כדי יפה פנימה לסטיבן, זה חוזר לגארט, מחצי מרחק קולע, כפה יפה שקריאת אתא. כל קל, כל קל, למה הוא מקבל את הכדור בחזרה, גם לקונט עכשיו היה צריך לבנוע ממנו את הכדור בחזרה. תרב, ארצי מנסה לברוח, לא מקבל את הכדור, זה מגיע ללקונט. עכשיו גריפין, עובד על סטיבנס. גריפין על שני שחקנים, כישרון אין סופי. ארי גריפין, סופית לא פשוטה, הוא עושה שתי נקודות, מגיע כבר לחמש. גארט, שוב סטיבנס, סלח, זה רדיק. עכשיו גריפין חזר מהר, והוא צריך לחלוף את הכדור. אתה יודע שהייתה מגיעה האחרונה ששחקן קריית אתא? לקונט. גריפין ארצי
דלקונט. מחפש את פנדברג, מוצא את ארצי. ארצי מבטר על השלשה הפעם, לוקח את החלילה. קארם אשור. אוקיי, זה כבר דרגת קושי קצת יותר גבוהה. גארד, זריקה ראשונה לשלוש. הולכת הצידה. אנטי גארד, אתה יודע, חסר, הוא לא יציב, יש לו שלושה משחקים עם 19 ומעלה, וגם שלושה משחקים של 5 ומטה. גם העיבודי כדור שלו. אבל מתחת הסל של קארם אשור על פנדברג. היום על כל כך הרבה שחקנים, מתחיל עם מקום, תעובר אליי אחרי זה לגבוהים, קודם ראינו אותו גם על ארצי, הסקאוטינג הוא היה צריך ללמוד את כולם. קודם, מחפש שחקן פנוי, מוצא את טרל. יופי של כדור, ארצי בורח לו, קצת חזק אולי מדי, ניסה יפה. שוב גארד, שרון לואיס, גארד בפינה, סטיבנס מתגלגל, מוצא את רדיק, על גריפין, רדיק עם הוו, חצי וו, לא נכנס סטיבנס, מגיע לריבון בהתקפה, אבל גריפין מוציא לו את הכדור מהידיים וגם פוגע לו ברגל, פעם שנייה כבר שגריפין מעביר את הכדור לקבוצה שלו לאילת. אילת חייבת אבל להיות הרבה יותר בררנית בקבלת הזריקות שלה, כי קבוצת ריבון התקפה פיגועה בליגה. שווה לקונט, עוד לא לקח זריקה במשחק הזה, מנו לקונט. יפה, חודר, מעלה את זה, מעל הידיים, מושטות של שחקני קריית אתא. אחד החודרים הטובים שיש בליגת העל, מנו לקונט. אילת בפלוס 5. עכשיו גארד, הוציא את זה לקארם אשור, חשב על הזריקה, ויתר עליה, סטיבנס עולה להי פוסט, וכאן הוא מתחיל לעבוד בדרך כלל סטיבנס, ועכשיו גריפין אומר לו לא, זוכר את השיחה שהריד בית הלך נמצא לגריפין לפני כמה דקות? היא עבדה. הצליח לעשות את ההטייה הראשונה סטיבנס, באתלטיות הוא לא יכול להתמודד עם גריפין, רמת נוסף על החדירה הנקודה הזו של לקונט. שוב גריפין, חוטף כדור, מאוד פעיל בצד ההגנתי. טרל. פנדרברג, מחזיר את זה לג'ארד טרל. לוקח את זה לסל, עד הטבעת. השמיכה של קריית אתא מאוד קצרה בהגנה, אז כנראה. תמיד נמצא שם איזשהו חור. מאוד איבוד כדור. של קריית אתא, אמרנו, מאבדת הכי הרבה כדורים בליגה, ארצי, מאבד גם כן. עכשיו קארם אשור, יחד עם לואיס, משור לתוך הסל! חבירה מצוינת של קארם אשור, עולה על הלוח גם כן, מוריד את הפיגור של קריית אתא לחמש, קצת פחות מארבע דקות לסיום הרבע הראשון באילת. כאן אל ארצי בעונה מצוינת, שמה, אולי מהעונות הכי טובות שלו כרגע בליגת העל, הבעיה שלו זה כמות איבודים שקפצה השנה. עכשיו שגריפין גם קופץ את החוצה. גארד. סטיבנס מנסה לתפוס את דשא מעלה גריפין. סטיבנס מקפיץ עכשיו את גריפין פעם אחת. ראה שגריפין קופץ את הכדור הראשון, מקפיץ אותו, הוציא את העבירה, ילך לגמרי עכשיו. שתיים. לימין סטיבנס. 15 אלעד, 12 קריית אתא. לקונט. מגריפין. מחזיר את זה לבלגי. פוגש את סטיבנס בחילוף. לוקח עליו את השלשה. ומבחינת קריית אתא זה מצוין. נכון. נסו להכריח את לקונט לזרוק. האחוזים התיישרו באזור הזה.
סטיבנס. אחת המפתחות בניצחונות של לקומפ של אלעד זה שלקון סוחט עבירות, 9 בניצחונות, 5 בהפסדים. אז אם ממשיך לזרוק מ3, אם הוא לא יחדור לסל, לא יגרום לבעיות בהגנה של קריית אתא, לרוטציות וחילופים, אז קריית אתא רק מרוויחה מזה. ואני מזכיר, היה 15-8 עם כדור של אלעד למתפרצת, ומאז אלעד באיזשהו מעצור. כאילו כפול אצל קריית אתא, בריסקי עוד וחנוכי עולים. גם ארצי הוא יוצא. כן, דוד גרשון על הפרקט, יוצא לפועל אלעד, מספר 5, הוא שומר על בריסקי, 5 מצד השני. עכשיו גארט, 2 עליו, 7 שניות נותרו להתקפה הזו, גארט עם החדירה, מוריד את זה לסטיבנס. שוב סטיבנס, מקפיץ את גריפין. מי גריפין כועס? על ג'ארט טרל. טרל, פנדרברג. כועס שם על הכיסוי ההגנתי. בסוף גריפין עושה עבירה שנייה. שאלו חדשות לא טובות מבחינתה של הפועל אילת, והרבה יותר טובות מבחינתה של קריית אתא. אביבי יורד לספסל ואתם בוחרים שחקן מצטיין. פרטים לפניכם, שוב הרימה. IBI Smart, הצטרפו עכשיו וקבלו $50 מתנה לחשבון, וגם 0 שקלים דמי שימוש לשנה. איזו מסירה! עד 300 אלף שקלים הלוואה לרכב במימון ישיר. מימון ישיר? תסתכלו לי בשוליים ותגידו לי שאני לא הכי טעימה שאתם מכירים. דומינוס פיצה! אתם יודעים את הצבעים של כל המועדונים, אבל איפה הפנסיה שלכם, אתם יודעים? ארצ'ולר שחם פנסיה. עמית סטיבן, שחקן של 54% מקו העונשין, מתחיל עם 4 מ-4 את המשחק הזה. והיתרון שאלה תואק נקודה. הזריקות העונשין המוזרות שראיתי, אבל הוא יכול לקלוע, הוא יודע. זה נכנס. תראה, מרחוק, מחתי, ריבאונד, קריית אתא יוצאת קדימה עם קארם אשור, נותן את זה לדיאנטה גארט, סטיבנס בן נועל בתוך הצבע את אביבי, הכדור לא מגיע אליו. חנוכי רוצה, אולי דרך סטיבנס, מקבל, חנוכי, כדרור אחד, הכדור הזה מקפט לו החוצה, מגיעה האחרונה, אבל של עמית גרשם. רך מדי עכשיו של אלעד, אבל אין לך כך ברירה. נכון, הבעיה של יכולה להיות את יונתן לוי, זאת האופציה. חייבים להשתלט בריבה. כן, אני אומר לך יונתן לוי, תאמין לי. הוא עוד יעלה. בוודאי. הנה עידו דודי. נוכח בעיית העבירות של גריפין. דודי לא שרים במשחק האחרון של קריית אתא נגד גליל עליון. עכשיו ג'ארט טרל, גם הוא יורד למנוחה. דודי היה לו את הרבה הזדמנויות כשבריסקר לא היה בעניינים. ספק שהחלון שלו קצת נסגר, אבל הנה מקבל דקות ברבע הראשון כאן. הוא הולך פנימה, סטיבנס עם הזריקה הזו מחצי מרחק, עוד עבירה מתחת לסל הפעם של אביבי. עדיין אין זריקות, אבל הכדור יישאר שקריית אתא. אביבי וחנוכי שיתפו פעולה בגלבוע גליל. העונה שעברה. ריסקר סטיבנס גארט ריסקר רץ על החסימון מצד אחד לפידי בצד השני וגארט הולך לסל ומחתי סטיבנס כמעט חוטף את זה מפנדרבר מגרד לו את היד ויוצא החוצה אלה תקועה על ה-15 שלה הרבה זמן גרשון. מארצי. אביבי. נצמד אליו, כי אתה עם שתי עבירות בלבד ברבע הזה. ארצי על גארט. ארצי. התקשה. דודי חוטף את זה. דודי אלקונט. ייקח אותו לסל. עידו דודי מחטיא, אבל סטיבנס מגיע ומתקן. רבע ראשון מצוין של עמין סטיבנס. כבר לפני הרבה זמן, יכול להיות שהוא לוקח אותו עכשיו. לא, עדיין לא. מחזיר את גריפין עם שתי עבירות במקומו של פנדרבר. כן, כי התקפה תקועה, ואחת הבעיות זה שגם אם לקונט על המגרש, לקונט חייב להחזיק את הכדור בכל התקפה. אי אפשר שעכשיו הוא מתחבא בפינה, הוא עלה מקודם על איזושהי משימה, לא ראו אותו, לא מסרו לו, והכל התברדק, וזה הזכיר מאוד את אלעד של לפני שהוא הגיע. מצד 8-0 של קריית אתא. הנה לקונט. גריפין. נמנים עליה אביבי, כדור מצוין, ואביבי הוציא את העבירה מדוד. תראה, זה אומנם
התקפה תקועה, אבל להחזיר את גריפין עם שתי עבירות, זה מעניין. בכל מקרה, אתם משאירים לפרוס שחקן מצטיין, פרטים לפניכם שוברים. נאוטיקה סייל, ברית שני, ב-50% הנחה. נאוטיקה, inspired by the sea. חיפה או ביתר, אל תצא קרח מכאן ומכאן. אלפסין שמפו קפאין, למניעה ולטיפול בשיער דליל. שיחקת פעם כדורגל עם אלפקה שימשון? ג'ו בדלק, הקפה הכי טוב בדרך. פטישון? לך על ההנטר. הנטר, אל תהיה ילד. הנה הריצה של קריית אתא נעצרת עם הנקודה הזו מקו העונשין של אביבי. הכדור השני שלו טוב, 71% נתיב המרבים, פותח כאן עם 2-2. הנה יונתן לוי. כן, נתן לוי, חילופי הגנה התקפה. לא רוצה שגריפין יקבל את העבירה השלישית כל כך מוקדם. דודי, לגארט. עכשיו עבירת. לא, מגן. יונתן לוי, דוחף שם את דודי. ודודי ילך לקו. ושתי זריקות. לא, סטיבנס. אוקיי. כנראה הייתה עבירה עוד לפני בכלל הדחיפה שלו על דודי. ולוי ירד לנוח. גריפין חוזר. סטיבנס אומר לנוח כאילו... הוא היה 17 דקות על המגרש. כן. 17 שניות. גם בראש. 5-5 לסטיבנס. היו לו הרבה משחקים כאלה בליגה. בלי לגעת בחישור. הוא יכול פתאום ל-9-10, הוא במשחק אחרי 1-8. אז זה תלוי ביום שהוא בא. הנה ההחטאה הראשונה שלו. זו על 5-6. שוויון 17. ג'ארט הראל מחליף את לקונט. הוא עם אביבי, עם ארצי, עם גרשון וגריפין. גרשון. תראה שוב. והוא ארצי. לחסל ארצי, דוחף ממנו את לואיס, מחטיא עם הלוח, ריבאונד התקפה, אין. יא, מה, יש? כדור יהיה של אילת עם 4 שניות לשון הזריקות. הנה טובה של קריית אתא, היא מכריחה את אילת קודם כל להתנהל 1.5 מטר מקו השלוש. חדירות ארצי מקבל מולו. אבל המבחן יהיה ברבעים השבוע שעבר, קריית אתא ספגה 83 נקודות בשלושת הרבעים, 2, 3 ו-4. פנדרברג חוזר במקומו של גריפין. גם סטיבנס יורד לנו סוף שעון, אביבי צריך לזרוק את זה. מה אתה עושה? זה להכניס לפנדרברג, זה לא עובד. אולי אמורה פיגז אותו. כדור אחרון יהיה של מייקל בריסקר וקריית אתא. 7 שניות לשון הזריקות. בריסקר לוקח את השמאלה. מוציא את זה, חנוכי לשלשה על הבאזר, אין לו נקודות, גרשון על הריבאונד, אבל הרבע הזה מסתיים בשוויון מוחלט. 17 אלה, 17, הגיע אתה. ועכשיו רבותיי ורבותיי, הולך להיות ממוכן הערב תחרות. בחמישי. חוזרים אל אלה, 17-17 בסיום הרבע הראשון, מבט על הסטטיסטיקה מגלה שקריית אתא עוד לא קלה שלשה, למרות שהיא קבוצת שלשות לא רעה בכלל. כן הורידה את כמות העיבודים של 2 עיבודים בלבד ברבע הראשון, ו-12 נקודות בצבע. קצת שונה. טיפה יותר מוגן, לא להשתולל יותר מדי. מנסה ללכת פנימה על היתרונות שלה, על הדור על לקונט, הדור על ללכת על גריפין. בינתיים מצליחה את זה, הוציאה 2 עבירות מגריפין, אבל אם היא לא תקלה מבחוץ, יהיה לה בעיה. נועה פפלינגר, מה את שומעת בהפסקה בין הרבעים? אנחנו לא מצליחים להתמודד איתם בהגנה, אומר בית הלחמי, יש להם מבטים פנויים, מומנטום, זה דבר חשוב, תראו עירניות ברגעים הללו. מן העבר השני מדבר אברהמי על להזיז את הכדור מהר יותר, בנוסף, אומר אברהמי לשמור על הכדור, לא לאבד, להראות שליטה. תודה רבה, נועה, זה משהו שבעצם עבר מתחילת המשחק, גם לאחרי הרבע הראשון, השליטה הזו שמדובר, מדברים עליה. אצל קריית אתא. פותחים את הרבע השני עם רדיק, דודי, חנוכי, לואיס ובריסקר בצד של קריית אתא. ניסיון המסירה הזה לא עולה טוב, ונגיעה האחרונה של דודי. קצת של אלעד גרשון, אביבי, ארצי, טרל ודי-ג'יי פנדרברג. אין לקונט, אין קונט. שהיה לפאול, הוא צודק גם, הוא גם נדחף מאחורה. עכשיו טרל. גרשון מרחוק. גרשון מדייק, חשוב מאוד להפועל אלה.
גרשון נמצא בסוג של ירידה גם הוא יחד עם טרל מאז ההגעה של הקונט. לואיס לתוך הטבעת, חוזרים למה שראינו בפתיחת המשחק. שרון לואיס הוא הטופ סקורר של קריית אתא, הוא צריך ללכת, הוא צריך לסיים את המהלכים, עשה את זה יפה, עשה את זה אלגנטי, מהיר. הנה בריסקי חוטף את זה מגרשון. הבעיה של גרשון, ברגע שגרשון, אתה יודע... יופי של מסירה של רדיק לחנוכי, מתפרצת מושלמת שקריית אתא חוזרת להוביל. שוב הלחץ של בריסקר על גרשון. עכשיו גרשון עובר אותו, וגרשון מגלגל את זה כמעט פנימה. רק כמעט. אז שתי זריקות לגרשון, אתם בוחרים שחקן מצטיין. פרטי לפניכם, שוברים מטח. לובינסקי דיגיטל חוזר, עד 50% מימון, ללא ריבית וללא הצמדה. דיגיטל. Only heat infinity from Colombia. The gold standard in warmth. LG OLED, טלוויזיית העולות מספר אחת בעולם, במהדורה מיוחדת לצפייה בגביע העולם. חבילה לה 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 לה, מעולה לה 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 לה, חבילה מנצחת של גולן טלקום. גרשון עם הנקודה הרביעית שלו. שחקן של קטל יותר משבע נקודות מוצע העונה. את המעדן שעולה חמש, מעלה את אלת ליתרון 22-21. לואיס. אלת שומרת מנצ'אפ אזורית, לא, 3-2, אני לא טועה, אבל רק לא בוקס אנואר. לא, אבל לא, לא, לא מספיק מתואם, ו... לואיס מפרק את ההגנה, בלי בעיה בכלל. אתה צריך לזכור, אלת גם בלי שני הגבוהים, זאת אומרת, אין לה חיפוי מאחורה, אין לה לא את פנדרברג ולא את גריפין. תראה, מקבל עזרה שם, יונתן לוי, אבל נחסם על ידי רדיק. זה כבר יותר טוב, זה כבר פעולה קצת יותר טובה שלו. דבידי ורדיק הגיע כטריילר, אבל הגיעה האחרונה של יונתן לוי. לא פתוח שהכדור לא נגע בסוף ברדיק. לואיס לדבידי. שעבד בריסקר. לא ראינו אותו יותר מדי שיתף במשחק התקפה מייקל בריסקר, סוחט את העבירה. נועה פופינגר, אנחנו חוזרים אלייך, מה את רוצה לדווח לנו? אני רוצה לדווח לך, עודד, שהייתה דרמה אצל הקבוצה של שרון אברהמי. הקבוצה שלו הגיעה אתמול בערב על מנת להתכונן ככה בצורה האולטימטיבית, אבל המזוודה של ג'וונטה רדיק לא הגיעה, היו כבר בטוחים שהיא עבדה. רדיק התעקש על הנעליים שלו, ואכן העבדה בסופו של דבר נמצאה. כבר רצו כאן לקנות נעליים באלת, אתם יודעים, גם בלי מס, אבל כאמור בסופו של דבר סוף סוף הכל טוב. נס חנוכה, הוא אפילו למד להגיד, רדיק בסופו של דבר משחק הערב עם הנעליים שלו. תודה רבה. אתה זוכר מה שידרת פה לפני שנה? אני? את מייקל בריסקר. את טיוס באטל עם הנעל. או, הנעל שנקראה לטיוס באטל, ואז עמית גרשון כן. הביא לו את הנעל. לא עמית גרשון? וואלה, עמית גרשון, צודק. וואלה, בוא נחשוב על זה במהלך ההודעות. השידור בחסות. את בינתיים עם שלוש שלשות, זה שלוש שלשות יותר ממה שיש לקריית טאטה, שהיא את כל הנקודות שלה משיגה או מתוך הצבע, או מקו העונשין. ובינתיים, הנקודות בצבע מנצחות את כליות השלוש, 25-22, לזכותה של הקבוצה האורחת. 7:49 לסיום הרבע השני. לקונט עם טרל, עם גרשון, פנדרברג וארצי. פופי, מה את שומעת מאריאל בית הלחמי? אז קודם כל אריאל בית הלחמי מתחיל לאבד את זה, הוא גם אומר, מתחיל את הטיימאוט שלו ואומר, אני מתחיל לאבד את הסבלנות. כל אחד מכם, זה פשוט בולשיט מה שאתם עושים בהגנה. כולכם כאילו לא רוצים להיות כאן, אז תתעוררו ומהר, תרימו גם את הרמה בהגנת האחד על אחד. תודה רבה, פופי. כן, מה שאנחנו רואים, גם אריאל בית הלחמי רואה ביתר סט, קרוב קרוב. עכשיו חנוכי, מסתובב, אל תראה, יופי חנוכי. חנוכי הייתה היה בירידה בתקופה האחרונה. מה שאני שומע מהבלטה שלו, okay. זה שהוא לא, אתה יודע, שרון אברהמי די קצר איתו, זאת אומרת, טעות אחת הוא יוצא, צריך לזכור, חנוכי יצא שנה מהחממה של גלבוע,
הלך לעבוד בקיץ, יפה, סל גדול. סל גדול, סל גדול, אבל כל פעם שלויס רוצה הוא מגיע לטבעת. נכון. יש לו 8 נקודות לשמון לואיס, קלה השני מטבעו אחרי אמין סטיבנס, יכול להגיע עכשיו ב-9, נשלים את המהלך מקו העונשין, חילוף בינתיים, בריסקר וגארט חוזרים, דוד יורד. ראינו במשחק בהרצליה את נתן לנאץ עושה עבודה נהדרת על קריס פאפ. קריס פאפ אנחנו יודעים, שחקן שאוהב לזרוק בחוץ, פה יש פה שחקן שהולך עד הטבעת ומאוד מהיר ולאילת, אין שומר עליו. ג'רד טרל לא מצליח לכופף ברכיים, כבר פעמיים הוא עובר אותו. לקוט. הכדור הזה הולך פנימה, לפנדרברג, מוציא את העבירה מחנוכי. הולך לקו ודיג'י פנדרברג, 86% העונה לפנדרברג. אתם ממשיכים לברור מצטיין, הפרטים תכף הפיעו לפניכם, השוברים מתנת. סטייל גולס, רנואר. אני חייגת שפע, אני גם פה במועדון. כן, גם מועדון סופרים. שופרסל, הכל בשבילי. מיטב, חיסכון פנסיוני, השקעות ומסחר בבורסה. מיטב, a world of opportunities. תלושי שכר יש? לי כחול בוואטסאפ, יש לכם. עדיין חוקרים את הדיירים? תתקדמו לוויצ'ק. חבי שתיים, פנדרברג. שלוש. אם אתה תדבר, הרכב מעניין, הרכב של קליעה, גם חנוכי, גם פריסקר. יכול להיות טיפה מסוכן פה אפילו, אם בית הלך מיישוב על אזורים. רדיק לוקח את אביבי, רדיק מנשק את הלוח. גארט התכוונת. גארט, סליחה. גארט השנה באחוזים הכי גבוהים שלו בקריירה, מ-2, 37%. אבל היום קריית אתא משחקת רק צפון דרום, אין לה, היא לא בורחת לפינות. 26 נקודות בצבע, קריית אתא קולעת הרבה נקודות בצבע, אבל זה קיצוני אפילו בשבילה. כדור חוזר בהתקפה של אביבי אחרי ההחטאה של גרשון. לקון. עכשיו הייתה עבודה טובה, הגנה טובה בסגירת החדירה של לקון. פנדרברג מהפינה, ארבול. ריבאונד חנוכי. נתן את זה לדיאנטה גארט. בריסקר כבר שוקע לפינה. גארט מנסה לבד מול אביבי, זה עבד קודם לכן, ננסה את זה פעם נוספת עכשיו. גארט הולך שמאלה, גארט שוב לוקח את אביבי לסל בלי בעיה. לא? אין סל. נראה תוקף? אולי משיכה? משיכה אולי. בוא נראה. נראה כמו משיכה. הוא רק חוגר, הוא לא זורק, הוא בטר. שים לב. אוקיי, בסדר. אני לא יודע. אם אתה מקפיד על הדבר הזה, עודד, אז תקפיד על כל הליגה. מה העיקרון של משיכה? אסור לך לקחת את הכדור מתחתיו. כאילו למעשה צועד. זה משהו, אבל... ארצי. מגריפים. לקונט. שניים קופצים עליו. פסט גריפים. יש את רדיק במקום. הטובה של קריית אתא בדקות האלה. גם סוגרת חדירה, גם מונעת מסירות. 5 שניות על שון הזריקות. אביבי יבוא להכניס את זה. גרשון. צריך לעשות מהר, גרשון עם הפלוטר, חזק מדי, ארצי כדור חוזר בהתקפה, מוציא לאביבי שלשה פנויה, אביבי מחטיא גם כן, ריבאונד אצל לואיס, אתה מנסה לרוץ, דרך שבון לואיס, לוקח את ארצי לסל, וארצי עושה עבירה ששווה שתי זריקות. אתה הלך מביקש יוז, ביקש סטופ, הבעיה ש... כשהם באים בכל כך, מהירות, גם שבון לואיס, גם גארט, זה אחת הבעיות באלעד, לא, ליד לקונט אין את הגארד האמריקאי קלט שגם יוכל לשמור. חנוך יורד, צל קייטת סטיבנס חוזר, לואיס מגיע לדו ספרתי, יש לו 10 נקודות, ללא החטאה. תזכיר שקייטת עדיין ללא ניצחון חוץ. 4 הפסדי חוץ אם אני לא טועה. גם בקדנציה הקודמת שלה בליגתה לא בטוח שהיו לה הרבה ניצחונות חוץ. למרות שהיא הייתה קרובה מאוד לניצחון חוץ בבאר שבע.
כן, התחילה שם, מעל הקסקס, עם השלושה שמה... של קליל אחמד. לקונט. יש לה כמובן את הניצחון הגדול על מכבי תל אביב, כן? שלא לא, לא נשכח לה את זה כמובן אף פעם. גריפין סוחט עבירה של לואיס. השבוע לפני 22 שנה בערך. כן? כך שבוע אחורה. כך, פחות או יותר. 34-27, זו התוצאה לזכותה של קריית אתא. גריפין עכשיו ילך לקו, בפעם הראשונה במשחק הזה. יש לו 5 נקודות, כולן הגיעו ברבע הראשון, ואז ירד לספסל עם 2, שתי עבירות. ראשון של גריפין חלק. כל העונה ב-73% מקו העונשין, אריק גריפין. זה קצר, יצא לו קצר. משהו ברגליים שלו בכלל לא היה מסודר בזריקה הזו. לואיס כבר בצד השני. רדיק. פנימה לסטיבנס. אל גריפין. מחזיר את זה לרדיק, יופי של העבודה בין שני הגבוהים. הכדור הזה יוצא החוצה לטובתה של קריית אתא, זה כן. יונתן לוי חוזר במקומו של נתנאל ארצי. ארצי בינתיים משחק לא מרשים עם 3 נקודות ב-14 דקות וחצי. בריסקר, החוצה לרדיק. לואיס לתוך הסל. לקונט רץ קדימה, נדחף מאחור. עבירה האחרונה לתת בצד של קריית אתא. הנה לקונט פה, אתה רואה בהגנה, זה המטרה של קריית אתא, לחדור עליו, לחדור עליו, להוציא את העבירות. אמרתי לך שזה ההרכב שקריית אתא צריכה לברוח אותו. אבל זה לא מספיק, אתה יודע, לא יודע, אפשר גם לברוח עם סלי 2, לא רק עם שלשות. אנחנו רואים למשל את נס ציונה, שהיא לא רק, כמעט ולא משחקת על שלשות, הקטע של השלשות שם הוא משני יותר. אז לקונט כן יש לה בסוף של דבר לקו העונשין, והוא העונה מצוין מהטווח הזה, מאז שהגיע 94%. שתיים ושתיים. בביקור הראשון שלו, אהב על הקו, אלת מתקרבת עד ל4 נקודות. דיאנטה גארט. זה לרדיק. חפשים את סטיבנס על לוי, זה מגיע אליו. סטיבנס מסתובב, סטיבנס עם 2, יונתן לוי, מה לעשות? הוא טרף קל מבחינתו של אמין סטיבנס. פה היה עוד עבירה לתת, פה היה צריך לדחוף אותו. נכון שהבעיה של לוי כבר עם 2 עבירות. קונט בחדירה הפנימה, מעביר ידיים, אבל יש שסגרו עליו טוב. 4 מול 3, בריסקר 1 מוציא את זה לגארט לשלשה. קריית אתא עדיין ללא שלשה במשחק הזה, אינם רק 3 ניסיונות, אבל עדיין לא קלה. גארט, אלה קונט, עם הגב לסל. גארט, 2. כדור מקפץ לו פנימה, ומוריד אותנו לעוד פסק זמן של אריאל בית הלחמי. קריית אתא 38, אילת עם 30. חוזרים עם פסק הזמן עם תיקון טעות חמורה ביותר שלי, שמי שהביא את הנעל לטיוס בטל בשנה שעברה היה רום גפן. תודה לרום על התיקון, תודה לך שאתה צופה. זה הדבר הראשון. דבר שני, אתה צודק. קבוצה שלו בפיגור 8.
חוזרת עכשיו בפסק הזמן עם גרשון, עם ארצי לקונט פנדרברג וגריף. שלוש דקות לסיום הרבע לקונט, פסק גרשון שרצה לחסימות, ארצי בפינה, ארצי שלשה, ארצי קצר, ריבאונד ארוך נופל לידיים של מייקל בריסקל, וקיאטה אתה יכול להיות ליתרון דו ספרתי עכשיו. סטיבנס הוציא את זה, עוד מסירה לבריסקר, עוד אחת ללואיס, ולואיס מנסה להכניס לרדיק כי נסגרה לו הזריקה על ידי פנדרברג. סוף סוף איזשהו יוזמה בהגנה של אליו, חושבים על סכנים, מביא דאבל אב, קצת, אתה יודע, קצת אגרסיביות, טיפה להראות שאכפת להם המשחק. קונט עכשיו תפס מאחור על ידי שבון לואיס, שלושה, יכול להיות? היה דבר כזה? במחצית? הייתה... היה עכשיו משחק נעבר שבע ירושלים, שגם היו מעטמות שלושה. פה את תל אביב מונדיאל רשמית על שחרורו של ג'יימס יאנג, בשעה זו ממש, עובר לליגה היוונית, ככה אנחנו מבינים עוד לפני כן. אז לפחות הסיפור הזה הסתיים, יאנג שנפצע בתחילת השנה. ואחר כך הצטרפו עוד ועוד זרים בעמדה שלו, ובשקט נגיד אולי אפילו יותר טובים ממנו. גארט וסטיבנס, רדיק עושה את התנועה פנימה, קרה משהו מאחוריו, סטיבנס מוצא אותו. משהו מחתי, סטיבנס, וואו! סל עצמי! כזה סל! כזה? זה לא רואים. לא, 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 לא. הוא נגח את הכדור פנימה. אבל הוא לא התכוון לזה בכלל. שוב קריאת אותה ביתרון 8. גרשון. פנימה לפנדרברג, לוקח את זה, וזה חזק. כל כך מומנט בהתקפה של אילת. אילת אנחנו יודעים, אצל קבוצות של אריאל בית הלחמי, להגיע לעמדות קריאה תוך 8 שניות, להם לסל. שוב, פנוי. הנה השלשה הראשונה של קריית אתא, והנה יתרון דו ספרתי לראשונה לקבוצה שמגיעה לפה להוביל. קריית אתא נראית הרבה יותר טוב מאלת. 43-32. לקונט. מחצי מרחק, קולע. מנו לקונט בדו ספרתי. 10. הוא גר את לסל, קרה משהו, עכשיו זהו בריסקר, ניסיון ראשון, חזק מדי, ריבאונד אצל קרה משהו, הריבאונדר הישראלי המוביל בליגה, עכשיו בריסקר לטבעת, לוקח את לקונט לסל, מחליף ידיים באוויר, סל יפהפה של מייקל בריסקר, יש לו 4, ושוב כי אתה עולה ליתרון 11. לקונט חשבתי שהוא שומר הרבה יותר טוב, תקשיב, לוקחים אותו לסל לטיולים, הוא לא... גם מהירה מדי של גרשון, אף אחד לא סוגר את ארצי, אבל הריבאונד. שתי שניות בין השעונים. שימו לב לשעון שלמעלה על הסל הוא השעון המדויק. העבירה הזו של גרשון. שבעצם מבטל את שעון 24. היה כבר פעמיים אפשר לתת את העבירות האלה מקודם בלמנוע סל. פסק זמן של קריית אתא כדי לתכנן מהלך אחרון. בוא נחזור לסל ההוא של סטיבנס ונבין איך זה קרה. גריפין נותן פה לקרה משהו לזרוק. או, הסל היה עצמי בכלל. כן, הסל עצמי. סטיבנס אומר אני, אבל לא. מה פתאום? הסל עצמי של פנדרברג. אבל מי יקבל? הקפטן. עידו דודי מקבל את הנקודות. הודעה. נותרו לסיום המחצית הראשונה, קריית אתא עם 45, הפועל אילת עם 34 בלבד, כשיש עוד כדור. בזכותה של קריית אתא, שיש לה שלשה אחת בינתיים. תשמע, כל חדירה לסל, כל פוסט-אפ, אין שום התנגדות באילת. אני לא מדבר כבר על דאבל-אפ, על גבוהים שיבואו לעזור. עד כמה פאול השני של גריפין היה קריטי, כי הוא היה היחידי שעזר. אבל גם פנדרברג, גם שחקנים אחרים. תשמע, זה משחק תחתית, תודד, זה קרב על החיים של אילת. נכון שזה רק משחק בית רביעי של העונה,
עד עכשיו היא הייתה 6 פעמים בחוץ לעומת 3 בבית, אבל אם נגד קריית אתא בבית אתה כזה אדיש ו... אז איפה בדיוק נצח? שלב לוגשי עולה לראשונה בקריית אתא יחד עם בריסקר עם אשור, עם גארד וסטיבנס, הנה כדור נקבים על סטיבנס, אבל פוגע בטבעת, הזדמנות לאלת לצמק עכשיו אולי דרך גרשון, גרשון לוקח את זה ביד שמאל, על הבאזר, עמית גרשון מסיים את המחצית עם 7 נקודות, 7 זה גם היתרון של קריית אתא, 45 מול 38, בוא נגיד יצא בזול אלת במחצית הזאת. כן, היינו כבר בפלוס 11 וסל הזה של ארצי ו... קצת העיבוד כדור הזה, השלומיאלי טיפה של קריית אתא. מבט על הקלעים המובילים מגלה לנו שלאמין סטיבנס יש יותר מכולם, 11, למרות שגנבו לו 2 בסל העצמי. שבון לואיס עם 11 גם כן, בצד השני לקונטי עם 10, גרשון 7, גריפין עם 6 נקודות. אנחנו נצא להפסקה קצרה, נוכל לראות את סיכום המשחק מערב שבת בדיפוס בולוניה למכבי תל אביב. אחרי זה נחזור לאולם. העליונה כרגע של הפועל אילת שחטפה יותר מדי נקודות קלות. שים לב, ג'ארט הראל לא עולה בחמישייה ברבע השלישי, גרשון נכנס. אתה מכיר זר שסיים מחצית עם מדד מינוס אחד? יש, אבל הם לא נשארים פה בדרך כלל. בדיוק, אבל זה לאורך תקופה, תשמע, זה... כן, תקופה רעה מאוד. עכשיו, לקום אתה צריך את כמה דקות מנוחה, ושמישהו גם ייצר במקומו, ואין לאלת את זה, אין. תסתכל איך הכל גם תקוע. גריפין על סטיבנס, נותן את זה לארצי. חזרה לגריפין, לא. כשהכל תקוע, אז קל מאוד לקריית אתא. לואיס מסר וקיבל את זה חזרה, אבל ארצי ירד להגנה וחטף. ועכשיו עוד עיבוד של אילת. עומר אסטרון קרוב לאירועים. טוען שהנגיעה האחרונה של פנדרברג. דווקא הייתה ירידה טובה להגנה של אילת. כן, ירידה טובה מאוד של ארצי. אני לא בטוח שהכדור של קריית אתא. לואיס. גארט, פנוי, גארט קולע. גארט הגיע למשחק הזה עם 45% מחוץ הקשת, לעומת האחוזים הפחות טובים שלו משתיים. ועוד שחקן עם 11 נקודות עבור קריית אתא שחוזרת ליתרון דו ספרתי. לקום. עוד עיבוד כדור, לואיס חוטף אותו. 3-2, לואיס מקפיץ את זה לקארם אשור במעבר. פסק זמן אחרי דקה ושנייה. של אריאל בית הלחמי, כי הרבע הזה נפתח בדיוק איך שהוא היה רוצה, רק הפוך. מיד חוזר. החל ממחר, המאסטרס בג'ודו מתחיל, כאן אצלנו בערוץ הספורט, זה החל מהשעה 10 המוקדמות, שעה 5 אחר הצהריים הגמר עם הכל בחמש ספורט. מחר גם חצי גמר גביע המדינה בכדורסל לאומית. שני משחקים, נהריה נגד נתניה, אשקלון מול אפולה. וכמובן, משחקי ליגת האלופות בכדורסל, שני משחקים קריטיים לנציגות הנציגות הישראליות. דרוש הפקה מערכת הפועל ירושלים ב-7, ב-9, אוסטנד נגד הפועל חולון. יש מחר גם חמישיות, יש וושינגטון ועבדיה בפיניקס. בוא נגיד שאם אתה אוהב כדורסל, אפשר, לא למצוא, משנים מה... לך. אפשר למצוא מה לראות מחר. גם ברביעי יש הרצליה ובחמישי יש מכבי. כדורסל, אתם יודעים. ארצי, בתוך הסל, ארצי בורח מהמגן שלו ומסיים לו נקודות, עוד ריבאונד אצל קארם אשור, נותן לסטיבנס, שולח אותו קדימה ללואיס בלי כדרור, כי אתה ביתרון השיא שלה, יתרון 12. לואיס, על פנדרברג, סוחט עבירה. פופי, בית הלחמי, מצב הלחץ. לא טוב, לא טוב בכלל, אריאל בית הלחמי, וגם אומר, קודם כל הוא בא בטענות לעמית גרשון, הוא אומר לו, אתה לא במשחק, אבל כולכם לא במשחק, הוא אומר לכל השחקנים, תפעילו לחץ, תראו שאתם רוצים, הוא ממש צורח על השחקנים, שוב אומר, אני מתחיל לאבד סבלנות די, עם הקלות בצבע, תתחילו לעשות עבירות שם, ממש כמו שראינו הרגע. תודה רבה, פופי, בינתיים שבון לואיס, על הקו, זריקה הזו לא נחשבת. שאלה היא של מי העבירה האחרונה. (מח)
העבירה היא של פנדרברג. היה ברור שזה של פנדרברג, כן. אולי שרקו נתנו לגריפין בטעות, אז בגלל זה גם הייתה, עלתה השאלה. אבל העבירה הייתה של פנדרברג. עכשיו לואיס יעמוד דקה מונשין ויזרוק פעמיים, אז זריקה שהוא זרק עוד לא נחשבה. 71% עונתי. לשבון לואיס, שזו העונה השנייה שלו בישראל, שהיה בגליל בשנה שעברה. העונה כמעט 16 קודם ממוצע. כדי ראשון בחוץ. מה רצה אברהם מפה? אני לא יודע. הוא רצה שלא יחשיבו לו את הכלייה קודם. הנה, 0-2. אלעד מחפש את נקודות ראשונות ברבע השלישי. עוד איבוד כדור. כמה איבודי כדור היו לאלעד כבר בדקה וחצי? ארבעה. דיברנו על איבודי כדור של קריית אתא, אז אלעד מובילה 10. עם 10 איבודי כדור לעומת 6 של קריית אתא. וזה מוביל לפלוס 14 לקבוצה האורחת. לקונט. אלעד בלי פתרונות, שמע. גריפין על 3 שחקנים, מייצר משהו, לוקח את הריבון של עצמו. כדור עובר גם, נתלה על הסל. כן? לדעתי לא. הייתה עבירה על ארצי, עבירה של סטיבנס. לא, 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 הוא נתלה על הסל. כן? כן, נתלה על הסל בניסיון להטביע. אתה רואה לחץ, אתה רואה לחץ להכניס את הכדור בכוח. נועם אביבי יחזור, יחליף את... קל אבל להגנה של קריית אתא, אתה מבין, אין... חליף את פנדרברג. משחקים רק אחד על אחד אלעד, אז קל להם לצופף, קל להם להביא עזרה. יכול להיות שעכשיו אריאל בית הלחמי עובר להרכב, אולי שתיתן לו טיפה יותר ריווח, אבל זה כמובן תלוי בלהניע את הכדור, בליצור זוויות, מסירה יותר טובות, כליה של אביבי אחת אולי שתפתור אותה... גם אלעד היום זה לא חגיגה מהשלוש. גארט, קצר. אביבי על הריבאונד. תן את זה לארצי. לגרשון, סליחה, וגרשון מאבד את זה. עוד איבוד של אלעד. 5-2. אופה. ניסיון להקפיץ את זה אחורה לסטיבנס. עוד מסירה לרדיק. כי אתה אולי תתחרט על ההחטאות הללו. מאוד תתחרט. לקורן, לתוך הסל, בעצמו, נחסם מאחור, אבל בעבירה. אם קריית אתא לא מסיים את הדברים האלה בסל, זה מזמין להתפרצות לצד שני, וזה מה שאלעד רוצה עכשיו. אתם ממשיכים לבחור את השחקנים מסיים במשחק הזה, הפרטים לפניכם שוברים אתכם. יש מקצוענים, ויש מקצוענים של בנק הפועלים. משאירים את הכאב מאחור. סוויס רליף ספרי ג'ל. מנצח את הכאב. מילה שלי, 2 דקות אנחנו משווים. פיתוח לרכב, כן? וובי. Only Heat Infinity from Colombia. The gold standard in warmth. לקונט עם הנקודה ה-11 שלו. עוד החוגיה הוא על 6-6 בקו העונשין. עכשיו גרשון על הפרקטו, אין ששבון לואיס דחף אותו. לואיס. פלוטר. זה עוד 2. שבון לואיס. כל שחקן שרוצה להגיע לצבע, מגיע. עכשיו, כן, לואיס וגרשון על הירידה להגנה. זה לא נגמר, ממשיכים שם בדיבור הזה ביניהם. זה טכנית דו-צדדית, נכון? זה מה שנשאר כאן עכשיו? לא ראיתי בסימון, אבל אסטרון מחליט להיות השריף בעיירה. לעשות סדר. קלטנו את הנוגעים להגנה אחד לשני, אחד מול השני. מדברים צפוף. טכנית ללואיס, טכנית לגרשון. עכשיו, ללואיס זה יותר משמעותי, כי זו עבירה שלישית, זו עבירה שלישית שלו. זה... אלעד אולי תרוויח פה פעמיים, אולי גם תדליק את החבר'ה שלה. עכשיו, זה בעצם התחיל במהלך הקודם שלואיס דחף את גרשון אחרי הסל, לא פה, אחרי סל קודם לכן, ואז הירידה להגנה. אפשר להמשיך הלאה, לא היה צריך אפילו להגיב, אולי אפילו עזרה. לא היה פה איזה התגוששות או משהו. לואיס נשאר על המגרש עם 3 העבירות שלו, לקוט, מקפיץ את טיבנס באוויר, גרשון לשלשה, גרשון קולע, אולי זה מדליק את גרשון, שגרשון צריך להיזהר. הוא יכול לקבל בשנייה את הטכנית השנייה כאן עכשיו.
הוא על דו ספרתי, 2-4 מחוץ הקשת. משהו. אילת באזורי, לפחות מראה אזורית, לפחות גם תחילת ההתקפה, אבל... הוא מגיעים פנימה לסטיבנס, הוא מכתיר, ריבאונד של קארי משהו, לא. כדור אצל לקונט, אולי סימני חיים בצד של אילת. עבירה הזו של ג'ובנטה רדיק. עכשיו קוזה אומר למטה. קדימה, אילת, אם להתעורר, רבה אצלי. עבירה שנייה של רדיק, מבט נוסף. על השלשה הזו של גרשון. אנחנו רוצים לשמוע אתכם. 4-3-13 ניסיונות, והנה לואיס יורד עכשיו כדי שלא יקבל בטעות את הרביעית בשלב מוקדם. ובמקרה של לואיס, יש תחליף מספיק טוב על הספסל בדמותו של מייקל בריסקר. לקון. אילת רוצה לחתוך את הפער על אחד ספרתי. גריפן שם בחסימה, לקון תקוע, ארצי בורח, ארצי מניח, מחטיא, לוקח את הריבאונד של עצמו, הופה זה בחוץ. שתי החטאות מטווח אפס לנתנאל ארצי, בריסקר בצד השני כבר במעבר, נותן לרדיק, סטיבנס מנסה לנעול את אביבי, רדיק ייקח את זה לבד על גריפן, רדיק בנפילה, זריקה קשה, כי התנתה גם קצת איבדה כיוון במשחק הזה בהתקפה, לקון עובר את כל המגרש! סוחט את העבירה ממייקל בריסקר. היה יותר מדי כדורגל בזמן האחרון לקון, כי הוא מנסה לחתוך את כל המגרש לעבור סללום עם 4 שחקנים, כאשר 3 שחקנים בפינה. אז לקון לקו, אתם ממשיכים לבחור שחקן מציין במשחק הזה, פרטים לפניכם שעוברים אתם. תיק השקעות מנוהל החל מ-50,000 שקלים, זה אמיתי? וידאה. וידאה, יש דרך נכונה להשקיע. פטישון? לך להנטר. הנטר, אל תהיה ילד. וודקה, 3 קילוס, אולטרה פרימיום וודקה. עכשיו ברשת בנה משקאות ובחנויות נבחרות. השפאביז, הסניקרס, אתם בטח כבר מבינים כמה הן נוחות. להשיג ברשת גלי ובחנויות הנבחרות. השפאביז. קונט עם 1-2, החטאה הראשונה שלו מהקו. לאט במינוס 10. 6 דקות לסיום הרבע השלישי. ארצי יוצא חזק שם על גארט. בריסקר. הוא היה גם פותר לטבק, בריסקר עם המגע, עם הנקודות, על מנו לקונט. לקונט קטן מדי, אבל זה לא ששחקן קטן, אתה יודע, יש לו פטור מהגנה או שהוא פחות, אבל לוקח אותו לסל, לקונט משתמש בגוף שלו, מאחר פה, מספס פה את ההטעיה של בריסקר. השנייה של לקונט. בסיטואציה הזאת, כשלוקחים את לקונט, שעושים לו, יש לנו גולם במעגל, מישהו חייב לבוא ולתת עזרה, להיות מוכן עם העזרה. בריסקר משלים מהלך של 3, מחזיר את קריית אתא לפלוס 13. 7 נקודות עד קומה. לקונט, צד השני, מחזיר, כמעט. סוף התבר. לא מתקשרים עם הלוח היום טוב. גוד ג'אב, מנו! עבירה היא של בריסקר, זו שלישית שלו גם כן. לקונט חוזר לקו העונשין, שם הוא על 7-8. קריאת אדם מידו בתחום העבירות, לאילת יש עבירה אחת לתת. שם שלו טוב. פתח את העונה הזו, הולך קבוצה אחרי האירו בסקט. ראינו אותו בעבר בליטה, גם בצרפת, בגרמניה, בספרד. בג'יליג, אחרי שסיים את הלימודים שלו במחרת ביילור ומיאמי. הופתענו לראות אותו בלי קבוצה. כלומר, הגיע לאילת. והוא צריך לנסות להשאיר את הקבוצה הזו בליגה. גארט, קצר. שוב לקון, דוחף את הקצב. ארצי רוצה את זה. מקבל את זה. על גארט. גם בצד השני זהו גרשון. צעד אחד שמאלה לשלשה. הכדור הזה מקפץ החוצה. גריפין נלחם עליו, לא מצליח להשאיר אותו בחיים. בריסקר, מעיף מבט לאחור, מוצא שם את קארם אשור, יש עבירה של ארצי. לא בטוח שהיה פה פאול. ארצי עם עבירה שנייה. במקום שקיאטה תוביל פה כבר 20 ומעלה,
כן, מצד שני, אלעד פספסה פה עכשיו, אתה יודע, גם עונשין, גם לאפ של ארצי, גם עכשיו את השלשה, זאת אומרת, יש פה שליטה לשני הכיוונים, ברור. יש שליטה טוטלית. ברור. יש שליטה במשחק, אבל קצת בדקה שתיים האחרונות, ברגע ששמעון לואיס יצא, אז אלעד טיפה חוזרת לעניינים. עכשיו, עבודה יפה שם בן קארם, אשור לאמין סטיבנס, שאומנם מחתי, אבל גם הוא יקבל שתי זריקות מקו העונשין. הרבה מאוד זריקות עונשין ברבע הזה. 32 בסך הכל במשחק. אביבי עם עבירה שנייה. סטיבנס על 5-6 עד עכשיו. קראת את הכולה על 75. בראשון שלו. קראת את הכבר, היה לה סיפור אתמול. היא קודם כל עשתה טעות שהיא יצאה, אתה יודע, שעה לפני פתיחת גמר המונדיאל. היה בפקקים בשדה, הם טוענים שהטייסים נדיפו לראות מונדיאל, לכן הם עוד היו שעתיים בנתב"ג. קשה להאשים אותם. והגיעו רק ב-11 בלילה, אבל... ביבי, כדור שלו חזק, חוזר לגרשון דרך ארצי. ארצי עכשיו, נסה לקחת את קרה משהו, מה הוא עושה? קקשה, איכשהו סוחט עבירה. על היד, אומרים השופטים, קארם אשור עם עבירה השנייה שלו. קיזוז, מקודם לא היה בדיוק פאול, אז עכשיו גם... ארצי מגיע לקו בפעם הראשונה, במשחק הזה. קולע, 6 נקודות לארצי, 2-8 מהשדה. יראה, תראה, לא... זה מה שאני אשאול אותך, הוא ישחק במשחק הזה, לדעתך? אני לא יודע אם הוא כבר חוזר בטיסה עם קירה טאטה, אבל בקצב הזה אני לא יודע. שיחק 12 דקות, המחצית הראשונה קלה 3 נקודות. שמר בצורה קטסטרופלית, עזוב את הנקודות. חנוכי. לסטיבן. זורית של... קארם אשור, כרגלו. פעם שנייה כבר שהם עושים חיתוך יפה מאוד לבייסליין. קודם זה היה גם למסירה פנימה. ארצי רוצה להחזיר נקודות מהירות. סוף סוף העסק עם הלוח מסתדר. וארצי עולה ל9. 4 דקות נותרו כאן לרבע השלישי. אלעד מנסה לשמור על קשר עין. חנוכי. זה נכנס. זה נכנס לחנוכי. גם הוא עם 7 נקודות. חשבת ששרון אברהם היה מרוצה מהשלשה. הוא היה הכי טירוף עכשיו על זה שהם קיבלו מקודם סל. לקונט מול משהו. גריפין מבקש את זה. אבל יש שם נגיעת רגל של קארם אשור. שלא יכול להאמין שזו השריקה. אי אפשר לעשות צ'אלנג' על דבר כזה לדעתי. לא. אפשר לעשות צ'אלנג' על דבר כזה? לא חושב. על רגל? לא חושב. לא חושב. טוב היו עושים גם שחקני ליגת העל וגם המאמנים. הם היו... יודעים. מקבלים את ההסברים. תראה, כי ראית את הבטירוף, כי שבוע שעבר הם קופחו במשחק עם גליל עליון בבית. היה שם איזשהו הקפצה כפולה שהשופטים לא ראו, אי אפשר היה לקבל על זה צ'אלנג', ועוד אחרי זה אברהם קיבל טכנית על הצעקות, וזה היה גם 3 זריקות, מהלך אחד, משהו כמו 5 נקודות הם קיבלו. ריפין בסוף שעון, קצר. ריפין נעלם לגמרי ממשחק ההתקפה של אלעד. סטיבנס עכשיו, לוקח צד אחד, צד שני, קארם אשור. סטיבנס מסתובב ביד שמאל, כמעט. אבל יש ריבון של קארם אשור, כמו בימים הגדולים שלו בהרצליה, נמצא בכל מקום, לא מצליח לסיים אבל עם שלשה. אלעד במתפרצת, גריפין, שם 2. שוב, קריית אתא לא מצליחה לשים פה את הסטמפה על המשחק, אגב ג'ארט הראל, על המגרש. במקומו של מנו לקונט, עם גרשון ארצי, יונתן לוי וגריפין. עכשיו גארט דוחף את הראל. והם מוציאים ממנו עבירה.
ירד פעם ראשונה על קו העונשין במשחק הזה. אם אילת לא מצליחה לרוץ, לא מצליחה לסכסלים במעבר, היום קשה לה מאוד כי היא חוטפת מעל 60% משתיים. קריית אתא, תשמע, משחקת יחסית ממושמע, משחקת נכון, גם הגנתית היום. לא, אתה רואה, כמות איבודי הכדור היא חתכה אותה, אבל אתה יודע, יש לנו עוד 12 דקות וחצי. גרד מכתיב הזיקה הראשונה שלו. אם אילת תצליח לרדת עכשיו עוד פעם לאזור של אחת ספרתי סוף הרבע, עוד שתי החטאות עוד שיר, מקודם היה לנו שתיים, מי הכתיב שתיים מקודם? שבון לואיס גם. כן, נאו, זה היה מצוין, לא? כן, כן. נכון, נכון. זה 0-4. כל ההחטאות הגיעו במחצית הזו, ברבע הזה. ליפין, מה אתה אומר? לא נכנס לו. גארט עם רדיק במעבר, עכשיו מגיע מאחור של טרן. דודי, ארצי עם הרגל. דודי חוזר אחרי דקות ארוכות על הספסל. גרשון יורד. דואראל, נכנס לראשונה. הולך עמוק עמוק לספסל שלו, אריאל בית הלחמי. לא, זה, אתה יודע, גרשון שיחק המון דקות. השאלה אם אתה, אתה יודע, אתה מכניס עכשיו את השחקנים האלה, אתה יכול במקום לקזז את הפער, הפער עוד יכול להגיע ל-16 ו-18. הנה הוא חוזר ל-14 עם עוד 2 של בריסקר. ועם בור כזה, זה לא משנה כמה נתת לשחקנים לנוח, יהיה קשה מאוד. לוי מאבד את זה. אתה לא יכול לשחק עם יותר מדי שחקני ספסל בדקות האלה. חנוכי במעבר, מחטיא את הלאה, מנסה לסיים בימין. תרד, עוד איבוד של אלה. רבע רע מאוד. של הפועל אלעד בכל האספקטים. עכשיו בריסקר מקפיץ את זה לרדיק, עוד החטאה מתחת לסל. חנוכי כדרור אחד מאבד את זה ליונתן לוי. מה קריית אתא? כבר לא 20, 25 כבר היית צריך לרשום. הראל ללוי. ארצי מבקש את זה. ארצי מסתובב מהר. ארצי היה קרוב מדי לטבעת. המוש בקיר. גרשון יחזור. חברים, תרימו לניתן אל ארצי שנותן כאן מלחמה היום. ארצי מקבל שם איזושהי מכה, אולי אפילו יותר מזה באזור התאומים. זה השוק, לא ברור, אבל בכל מקרה הוא יורד לספסל לקבל טיפול. לא ברור מה זה, גם אני חוזר, האם זה פתיחת שריר או איזושהי מכה, לא במקרה, ברגע שתהיה עדכון אנחנו נעדכן. כדור חוזר של עידו הראל, מכניס אותנו לדקה האחרונה של הרבע השלישי. גרשון, לוקח את בריסקר שמאלה, נחשף שם על ידי רדיק. טרל, לוי, חשב על זה, זורק את זה, מחטיא את זה. בעבירה של גרשון על בריסקר. העסק שם, העסק שם, מתחמם בין בריסקר לגרשון. ונזכיר שלגרשון כבר יש עבירה טכנית. לא שיחקו ביחד אותה קבוצה לפני שנה? לא, לא, הגרשון היה בירושלים. אה, סליחה. מפה שורש הטעות של רום גפן. שכחתי כבר, הוא היה כל כך תקוע בספסל של ירושלים. איך העסק הזה נגמר? האם השופטים הולכים למוניטור? האם יש פה בכלל איזושהי התערבות? חוץ מקצת הצבים, לא ראינו משהו יוצא דופן במהלך האחרון. כמו שאתה אומר, אבל עוד פאול טכני לגרשון ואריאל בית הלחמי, באמת. נועה פפלינגר, מה המצבו של נתנאל ארצי? כן, אז נתפס לנתנאל ארצי שריר התאומים, הוא אומר לנו, אני יכול לחזור לשחק, מקבל עכשיו את הטיפול הקצר, אז נתפס לו השריר במהלך האחרון, אבל הוא מתעקש להגיד, להרגיע בבית, אני יכול לחזור לשחק. תודה רבה, למרות שלפי המבט שלו זה נראה אחרת. אבל ארצי הוא ווריור, הוא... אני שקע עבירה טכנית לבריסקר. גרשון קולע את הזריקה הזו. יש את הזריקות צד שני. לא,
הייתה עבירה? אה, נכון. לא, לא הייתה עבירה. הייתה עבירה של גרשון על בריסקר. נו, אז זה מגיע לו שתי זריקות. בסדר. עכשיו, בריסקר עם ארבע עבירות, הוא יזרוק את השתיים הללו ויצטרך לצאת. וגרשון הוא עם שלוש עבירות. בינתיים. פעם שנייה על קו העונשין, אחת מאחת עד כה. קולע את הכדור הראשון. שתיים, שתיים לבריסקי, יורד לספסל עם ארבע עבירות. חוזר קארם אשור. בריסקר במשק לא רע, 11 נקודות עד כה. חמישים שניות אחרונות לסיום הרבע השלישי. טרל, אימרל, גרשון, אביבי ופנדרברג. זו החמישייה של אריאל בית הלחמי. עכשיו אביבי, לארל. למה כמה איבדו ביטחון? מה, אתה בכזה בור? גרשון מול דודי. מישהו צריך לעשות זריקה לסל, כי הזמן הולך ונגמר. פנדרברג, סוף שעון, לא מוציא את הזריקה, 24 שניות. אז לא היה עדיף שידוע הרי לקח את הזריקה שהוא היה לבד? אתה יכול להאשים אותו שהוא לא לקח את הזריקה? בוודאי, לא, אני לא יכול להאשים אותו, אני יכול רק, אם אני המאמן, יש לך, אתה לבד, תיקח את הזריקה, אין מה לעשות, שמה, אתה... אלת לא מגיע לדברים יותר טובים היום בהתקפה העומדת שלה בסוף שעון. קירת אתה גם יודעת שבסוף שעון אלעד תלך פנימה, שחקנים שם לא ימסרו, אז היא הולכת ותוקפת אותם. גרשון מגיע לדאבל אפ, מנסה לתקוף פה, דודי לשלשה מהירה, ודודי קולע. אתה בורחת ל-18 בסיום הרבע השלישי, אלא אם כן, ג'ארד טרל. הנה ג'ארד טרל. אולי, אולי, השלשה הזאת תחזיר אותו לעניינים. עדיין, זה משחק בשליטה של האורחת. 71 קירת אתה. 56, הפועל אלה. מאחורינו כאן באלת, כי אתה עם 71 נקודות, גם התחילה קצת לקלוע משלוש. ואתה, אלת, 56 נקודות בלבד, כשהיא חוזרת להיות אותה אלת שראינו לפני הגעתו של מנו לקונטלי. נכון, בדיוק, 15 עיבודי כדור. ביחד למשחק, יש לנו ברבי, אבל קודם כל 10 דקות לפנתיאון. גם אריאל בית הלחמי ממש בשיגעון. הוא אומר, 10 דקות, לא אכפת לי מה הולך להיות כאן, אבל תהיו אגרסיביים. או שנפסיד פה ב-30, או שלכו תדעו, יכול להיות כאן הפתעה, אבל תיקחו הימורים. והכי חשוב, אל תפחדו לקחת זריקות, כי ככה זה היה נראה בדקות האחרונות. תודה רבה, פרפיה. בשנה שעברה, הרי ראינו את הסיפור ההפוך שאלה תובילה ב-20 על גלבוע גליל, וגלבוע חזרה. הפתעה זה כרגע, זה 15 הפרש לאט, את אומרת. אמרנו שאולי יהיה פה צמוד, אבל לא הבנו שהולך להיות פה משחק במעמד צד אחד כרגע. אתה יודע מתי הגיע ניצחון החוץ האחרון שקראת את בליגת העל? זה רק סביר יודע. הוא כבר שלח לפני 20 שנה, 73-71 על עירוני רמת גן, בהופעת הבכורה של טונג'י אוואג'ובי ברמת גן. כרגע נראה שהולכת להיות היסטוריה. ומי היה הרכז שלו אז? מי? חליד אלאמין. מי שקלה 29 נקודות הוא פאטי סיסוס. שהיה ברמת גן, אני חושב, כמה שנים לפני זה. והנה, האקס. זה העבר. בהווה, חנוך כאן עכשיו במעבר, עם גארד, לואיס, דודי ורדיק. נשים להכריע חילוף, שיקבל את לקום. דודי קלה שלושה אחת מקודם. שנייה תחכה. ריבאונד בידיים של מנו לקונט. עם טרל, אביבי. גריפין וארצי, שחוזר אחרי המתיחה הקטנה בשריעתו ממקום, מפסיק את הכדרור, תקוע, נותן לגריפין. לא מחזיר לו בחזרה, אתה מבין, הכל פה... אה, גריפין זה... שחקים לבד. דודי על מגרש עליהם, נותן את זה ללואיס. אביבי יוצר אותו בעבירה. אני אגיד כבר עכשיו שהוא 8.54 לסיום. קאמבק פה של הפועל אילת היא אחד הדברים המוזרים בהיסטוריה. מצטיין, אתם בוחרים, שוברים אתם. עכשיו בטימברלנד, בית שני, ב-50% הנחה.
טימברלנד, בילד פור דה בולד. דובינסקי דיגיטל חוזר, עד 50% מימון, ללא ריבית וללא הצמדה. יש לך רגע? תראה מה עושה המניה שלך. אינטראקטיב ישראל, אפליקציית המסחר הטובה בעולם. פומה, the future is here. המהדורה המיוחדת למונדיאל 2022. Faster football. פומה. אחת משתיים לשרון לואיס. די מוזר שהראל בית הלחם הוציא את לקומט עכשיו, אבל לקומט הערב לא הופיע. לא, גם הוא... הוא הקלה מוביל. כן, אבל... אבל רק ארבעה אסיסטים, לא משה חברות, לא שולט במשחק כמו שראינו אותו עושה נגיד בהרצליה ובגלבוע, במשחק הראשון שלו ששידרנו. ג'פי מצליח להוציא פה שתי זריקות, כמה עונשים. המטרה של לקום זה להכניס את האחרים גם למשחק. לא, אוקיי, אתה יכול לעשות 15 נקודות, אבל... תראה, כשהוא הגיע לפה, התפיסה של לגבי לקונטה הייתה סקורינג פוינטר. פחות מאשר מישהו שמחלק את הכדורים. ואז ראינו את המסכים הראשונה, אוקיי, אז יש לו גם את זה וגם את זה. אני לא יכול להאשים אותו, כי ברגע שאין לו עזר כנגדו, ג'רי טרל, תשמע, לא מופיע מרגע שהוא הגיע, לא שלפני זה הוא היה מי יודע מה. היום אין את התפוקה מהארצי, וגריפין ופנדרברג לא בעניינים פה. גריפין התחיל טוב, אבל מרגע שהוא קיבל את העצבים על הפאול השני שלו, הוא גם לא היה במשחק. לעומת זאת, בקריית אתא, תראה איזה שקט יחסי. שקט, חנוכי מחטיא את השלשה אמנם. ובהתקפה נוסף, דודי מוציא את זה לרדיק. כל הזרים משרים פה די שקט בקריית אתא. גם רדיק עם עבודת הגנה מצוינת. יארד, דודי, ניסיון בצד השני, חזק מדי. הוא יורה בלבד. שתי החטאות רצופות של זריקות חופשיות לגמרי. גרשון עובר, גרשון פלוטר, גרשון מחטיא, אביבי הרימה על התקפה, דודי עושה עליו את העבר. יפה מגיע מתחת הסל כדי להכניס את זה. ג'ארט הרל לוקח את מקומו. פנימה, עוד עבירה הפעם של גארט. גארט עם עבירה שנייה. שרון אברהם מבקש לחזור לאישית. אביבי. טרל מחליק, הכדור נשאר אצלו איכשהו, וטרל יוצא מזה עם סל בעבירה. אולי זה, זה המוזר. נספק איזה ניצוץ, ניצוץ, משהו. לא, אחי, היה צריך לקפוץ על הכדור הזה, וגם במחיר של פאול, לנסות לקחת אותו מקודם, אבל הוא הלך אחורה. ארבע עבירות גם ללואיס, גם לבריסקר. אופה. לוקח את הרימות של עצמו, מוסיף עוד שתיים, רק 12, 8 דקות לסיום. ברגע שאמרת שזה מוזר, נכנסת עוד אתגר לאלעד כנראה. תראה לי עם 8, יש לו פר 10 בעצם אחרי השתיים הללו. גארט, מול אביבי, רדיק, מחצי מרחק, בחוץ. ריבאונד, התקפה של סטיבנס. הוא יישאר של קריית אתא. שרון אברהמי לוקח פסק זמן, הוא כבר היה בסרט הזה, הוא לא רוצה עוד בעיטה מפוארת בדלי. 74-62, 7-34 לסיום באלה. תשמרו באיש קשר את המילים הבאות, ידידים סיוע,
ואם שאלתם את עצמכם מה זה, אז במידה ונתקעתם עם פעם שאו שהרכב מספר ידידי הכדור, 16 במספר, קצת של אילת, בריסקר ולואיס בחוץ, חסר משהו שווה כי אתה ונתקנה התקפים. יכול להיות שזה בריסקר. אולי צריך להכניס אותו? כן. לא את לואיס? אחד משניהם חייב להיות על המגרש, ברור ששניהם לא יכולים להיות בחוץ. הייתה פה הזדמנות לדודי, אתה יודע, שתי הזדמנויות, אם הוא דופק את שתיהן. קונה לעצמו עוד מעמד בקבוצה. יפה, יפה ש... פופי, מה את שומעת בפסק הזמן של אברהמי? קודם כל השלטי פרסום כאן קורסים באולם בבגין כי יושבים עליהם החברים מקריית אתא, אבל על זה לא מדבר שרון אברהמי כשאומר אנחנו חייבים עצירה, תשחקו התקפות ארוכות, אל תמהרו בהתקפה ובחירת זריקות טובה הוא מבקש. תודה רבה נועה, פה המון מזל לקריית אתא, כמעט דיבר את הכדור בסוף יצא עם שתי נקודות של סטיבנס. דרך אגב המחווה הזאת לאנשי ידידים, אם אני לא טועה זה אותו ארגון ידידים מכל הארץ, זה אנשים תקשיב שבאים ועושים לך את הכל בחינם, באים לעזור לך, נתקעת פנצ'ר, תשמע, זה אנשים פשוט נהדרים, וטוב שאתה יודע, מוצאים לפעמים את המקום להוקיר להם, כי אתה יודע, פה אנחנו לפעמים רק מחפשים פה את הרבה בארצנו. אתה חוזר לפסק הזמן עם 4 נקודות רצופות, המומנטומון הזה של אלעד נעצר מהר מאוד. תרל, הנה עוד איבוד. חזר לסורו. סטיבנס, ללואיס. מעביר את זה מאחורי אגב, לסטיבנס. יש עבירה מאחור. אלאמין סטיבנס, הקלה המוביל של אתא עם 17 נקודות. חזרו מהטיימאוט, היה שם מצב של איזה קצת לוז בול. אם אתה יודע, אם אלת באים, חוזרים מהטיימאוט עם הסכין בין השיניים, הם לוקחים גם את הכדור הזה ועושים מתפרצת לצד שני, אבל איכשהו קריית אתא השתלטה על זה, עשתה 14, הרגיע קצת את העסק. כמו שאמרת, זה באמת יהיה אחד הדברים המוזרים בהיסטוריה. אתם ממשיכים לפרוס לכם מצטיין, הפרטים לפניכם שוברים מתנת. רמינגטון, רמינגטון, רמינגטון! איזה טורבו בוסט! לעוצמה ומהירות, בהתאמה אישית לשיער שלך. 86. בירה הולנדית חזקה. עכשיו, במהדורה מוגבלת. לובינסקי דיגיטל חוזר. עד 50% מימון, ללא ריבית וללא הצמדה. דיגיטל. Puma, the future is here. המהדורה המיוחדת למונדיאל 2022. Faster football. Puma. שטיין לסטיבנס. אתה ביתרון 17 לקון, מחליף את ארצי. דרל. אביבי עם הסיסור. לקון. דודי. מה שלקון, אתה יודע שהוא לא איום זריקה מבחוץ, אז הכל צפוף. אם הוא לא יאיים לסל. גרשון חייב לקחת את זה, הזמן נגמר. גרשון עם הלוח בחוץ. ריבאונד סטיבנס. לואיס יוצא קדימה. שנה שעברה 6 דקות לסיום היה 20 הפרש בצד הפוך. אני לא רואה את זה. אין פה את האופציות. נכון. דודי. רדי כולל להי פוסט, מחפש את סטיבנס מתחת לסל. שזה מגיע אליו, אל תרל. סטיבנס. שוב סוחט עבירה. הולכים אליו פעם אחר פעם. עבירה שביעית שהוא כבר סוחט. תלך, תנסה לחטוף את הכדור, תעשה דיני, תעשה. תשמע, אם היושב ראש של אלת לא יתעורר, טל פינחס, ויבין שהוא יכול לרדת ליגה, הוא יקבל קרדיט שהוא שיתף ישראלים, אבל... עשו כבר חילוף נכון לפני חודש, אבל... זה לא מספיק. כל עוד אתה לא במקום האחרון בטבלה, אז אתה... הקרקע לא בוערת. תראה, חוצי שבת כבר תהיה פה הפועל חיפה. הפועל חיפה תגיע מהמשחק בסלובקיה, כבר ביום חמישי בערב תהיה באלעד. גם הפועל חיפה אחרי שהיא קיבלה בראש בנס ציונה, זה משחק מאוד חשוב לה. אז... אנחנו כבר מתחילים לדבר על המשחק הבא, כן? כן, כי אני לא רואה, כמו שאמרת, זה... אתה רואה גם בשפת גוף של אלעד, זה... הוא הוציא את לקונס פעם נוספת. 5-40 לסיום, בפיגור 18. דוארל על הפרקט. גם פנדרברג נכנס,
במקומו של גריפין. לא נאמר שיש פה דגל לבן, אבל יש פה ניסיונות אחרים. סטיבנס, הדור הזה לדוידי, יוצא ממנו החוצה, גארט. עכשיו טרל עם עובדה טובה בהגנה, סטיבנס ראשון לכדור, הוא נוגע בו? לא, טרל נוגע בו. כן, נותרו רק 6 שניות ראשון הזריקות, זה כן. גארט, חייב לעשות את זה מהר. גארט לתוך הצבע, זה בחוץ. עכשיו הראל. חכה להצטרפות, הראל. יש שם את טרל בפינה. פנדרבר. לגרשון. מי עושה פה סל עכשיו? אתה? אולי אביבי? לא. קצר. לואיס. גארט. מוריד את זה ללואיס. מחתי. סטיבנס גם מחתי. מגיעה האחרונה של נועם אביבי. במשחק טוב, כי אתה את המובילה פה 35. נכון. לא, בוא נאמר ככה, ביותר ריכוז קרוב לטבעת, מבחינתה במחצית השנייה. אביבי. מאבד את זה. פרצת של לואי סל ועבירה, ועכשיו אפשר לומר לילה טוב להפועל אילת. המשחק הזה ייגמר בניצחון של קריית אתא, נכון? אין ספק שאילת חוזרת פה חודשיים וחצי אחורה לימים שהיא איבדה כדורים, איבדה את הראש, אבל זה היה בעיקר במשחקי חוץ. היום פה במשחק בית אני נצליח לנצח פה את גליל עליון איכשהו. תרד. תרד זה לגרשון. גרשון לסל. סל. משיכה של להיות סל. רשת. עוד מתפרצת של קריית אתא. דוידי עם ניסיון נוסף. דוידי קולע. שלושה שנייה של עידו דוידי. וזה הופכת להיות תבוסה כואבת להפועל אילת בבית מול קריית אתא. 15-6 ברבע האחרון בינתיים לקבוצה מהצפון. כמו שסביר אומר, 20 שנה. 20 שנה. זריקה הזו של פנדרברג לא בכיוון, עבירה של גרשון במאבק על הכדור החוזר. תספק שתי זריקות. מרגיע הרבה קרדיט לקריית אתא שלא נשברה אחרי ההפסד המתסכל בשבוע שעבר בבית. עוד דברים שהייתי רוצה לדעת מאורי סביר, ככה הפסדים גדולים של אילת בבית. שנה שעברה להפועל תל אביב היה לה הפסד בזור ה-26 לפחות. לא אשכח את המשחק הזה, זה היה בדיוק לפני יציאה לפגרה. בחוץ אנחנו יודעים שיש לה יכולה להתפרק. כן, ואז היא באה מאירופה והיא נראתה קטסטרופה. אה, נראה לי שידרנו את המשחק הזה. יפה. אחרי שהם הפסידו עם הזריקות עונשין פה. יפה, לאחד ה... אחד המועדונים שהיו פה, אני כבר לא זאת מתנצלים. אחד הקייבים. נכון, נכון. הייתה שם בעיטה יפה בדלי. הפסד. וואו. הפסדים עזויים שם. הובילו ב-23. גם לקבוצה הבולגרית, הובילו 19 ו... עכשיו, כי אתה כבר מרגישה בנוח, הולכת עמוק עמוק לספסד שלה גם עם שלב לוגשי. חנוכי, בריסקר, דוידי וסטיבנס. גרשון עם הראל, יונתן לוי, אשכנזי, לוקח את הכדור החוזר, אור אשכנזי, במסירה הזו, זה איבוד כדור, איבוד כדור מספר 20. וואו. לעומת 7 בלבד של קריית אתא, וזה הניצחון הגדול באמת של אתא במשחק הזה. שהגיעה לפה והורידה את מספר עיבודי הכדור שלה ב10 מהממוצע. לא משנה מה יקרה בדקות האחרונות, עכשיו זה כבר משחקים לפרוטוקול. סטיבנס, טרל, עושה עבירה, על חנוכי. עכשיו אם נדבר... ברגע ששתי הקבוצות... נדבר כבר הלאה. לא, אין הפרשים. ברגע ששתי הקבוצות הן מתחת ל... מתחת למקום השישי בסוף שני הסיבובים, אז אין משמעות, כי יש משחק ביניהם גם בסיבוב השלישי. יש לו שם משחקים. אבל
מגיעים. אילת תצטרך להרים את עצמה מהר מאוד, כי היא תפסיד גם להפועל חיפה. צריך לזכור שאחרי זה, זה סוף הסיבוב עבורה. אז היא צריכה לנסוע ליד אליהו, אז אתה פותח פה רצף הפסדים. בעייתי מאוד. מה שכן, אם ניתקל באיזשהו מצב של טבלה פנימית בסוף הסיבוב... לא, היום היא איבדה את הגבי, עזוב. היום... כן, לא, נגמר. עזוב, אין... זה סיימנו עם ה... וזה סיימנו את הגבי. עם התיאוריות. כן. עוד איבוד כדור. יש לה הפסד לבאר שבע הרי. פה בבית. זו שלך, נוחי לא טובה. גרשון נותן את זה לאור אשכנזי. והוא עם הלאפ. סטייל כמו הסטייל האבא. הנוכי שלח את זה לבריסקר. עוד על המגרש אצל קרטטה, ג'י ג'י קפלן. עוד שרית מקבוצת העלייה. היה שם של יונתן לוי. אנחנו ב-90-64. לוגשי לבריסקר, הנוכי, 8 שניות לשם הזריקות, עבירת תוקף, איבד הכדור, איבד הכדור. הם בכל זאת צריכים קצת להתקדם לכיוון הדו-ספרתי של האיבודים. לוי, מחצי מרחק, אין לו נקודות. אביבי נלחם, אביבי משיג את הריבאונד ואת השתיים. נעלת מגיעה ל-66 מול ה-90 של קריית אתא. עכשיו בריסקר. אנחנו מתגלגל פנימה, מקבל את זה. לוגשי לשלשה, יש ללוגשי. הוא לא צריך הרבה זמן להתאקלם על המגרש. לוי דוחף את קפלן, מחטיא מתחת לסל, דודי תופס אותו במאבק על הכדור החוזר. תקודה ראשונה במשחק הזה ליונתן לוי. הגיע דקה ו-45 שניות לסיום. לוגשי על עוד כדור חוזר, מוסיף לעצמו עוד 2 נקודות. ביזיון, ביזיון, אלו הקריאות שנשמעות באולם בגין, כי יש להפסיד ב-27 הפרש, ויש את הקבוצות, כל הכבוד לקריאת התקן, שלא יישמע שאנחנו מזלזלים בהם או משהו, אבל זוהי לא מכבי תל אביב, לא הפועל תל אביב, לא ירושלים ולא חולון. שמע, הרכות הזאת של אילת מההתחלה כמעט, הובילה 15-8, חשבה שהיא משייטת פה, ואז הכל הסתפך לה, ו... אבל אז, אתה יודע, במקום להיות קצת יותר אגרסיביים, לבוא, להבין שזה משחק תחתית. 15-8 עם כדור במתפרצת של ארצי. נכון. דיברת על זה בזמן אמת. נכון. ומאז התחילה החזרה של קריית אתא. בריסקר מדייק, זו הנקודה ה-12 שלו. קריית אתא מציגה במשחק הזה. 5 שחקנים בדו ספרתי, גארט, סטיבנס, בריסקר, חנוכי ושבון לואיס. הוא מגיע ל-97 נקודות, עוד משחק שאלה צופגת כמעט 100. עכשיו קפלן נלחם את זה עם אביבי. נוחי לך הקו. סך הכל, קריית אתא גם בהפסדים שלה נראתה לא רע, גם בירושלים,
גם שבוע שעבר, שאני אומר לך עוד פעם, לדעתי, כי הוא פחה שם בדקות האחרונות, גם אפשר שאלה בר שבע שהייתה מוכן לנצח שם. היא שמה. כי אתה את הקבוצת התקפה טובה פלוס. נכון. הבעיות שלה, הבעיה שלה זה איבודי כדור. איבודי כדור, העובדה שהיא לא מספיק כוח אש מהשלוש. שזה בריסקר מביא לה, וצריך לזכור, תשמע, היא ביסה 25 הפרש גם את הפועל חיפה. הנה, היא מביסה גם את הפועל אלעד ב-27 הפרש. נכון. עוד מעט תהיה תוצאת הסיום ונוכל להגיד אותה באופן רשמי. אביבי מרחוק. אביבי. קולע. מביא את אלעד ל-74. יש שלוש שניות בין השעונים, אז כי אתה תלך עוד להתקפה האחרונה, אולי תגיע פה ל-100. מה שבריסקר מבטר על זה. לא חייבים. נראה לי שהלכו על זה. לא? לא, לא, לא. לא, לא, לא. מספיק. לחיצות ידיים באולם בגין באלת, קריית אתא, עם ניצחון חוץ ראשון בליגת העל, מזה 20 שנה, אחרי 26 הפסדים רצופים, היא סוף סוף בנצחת מחוץ לבית.